היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. הסרטון הזה הוא סרטון מיוחד כי הייתי עושה אותו לפני הרבה מאוד שנים. זה היה אקסטרה לטיפולים שהייתי נותנת, זה עוד כסף שהייתי יכולה להכניס לפרנסה שלי, וזה ציורים ופיסולים ושיפוצים על כל מיני דברים, על פאנלים של טלפון, על מזוזות, הייתי מציירת על המכונת שיוף, על המכונת UV, הייתי מפסלת גם. לקוחה שלי הייתה בסוף שבוע שעבר והחליפה את הטלפון שלה, והיא אמרה לי, רחלי, אולי תוכלי ככה לצייר לי פרח אחד קטן עם כמה אבנים. אמרתי לה, כן, למה לא? ופשוט חזרתי לאהבה שלי, זה פשוט ריפוי בעיסוק מדהים, מדהים. אני כל כך נהנית לעשות את זה, זה לא כמו לצייר על ציפורניים. יש לך פשוט משטח עבודה הרבה יותר גדול, ויש לך מקום, ואת יכולה לזרום לכל כיוון עם העלים, עם הגבעולים, עם הפרחים, עם האבנים. זה פשוט מדהים. וכשהתחלתי לצייר, חשבתי לעצמי, רגע, למה שאני לא אשתף אתכם ואני אצייר על הצד הזה יחד איתכם? אז התחלתי לצייר בצד הזה, ואמרתי, אוקיי, איך שאני מגיעה לעבודה ביום ראשון, ישר אנחנו עושות ביחד את זה, ושאני אוכל להראות לכם באמת איך זה נראה בצורה מדהימה וסופית. אני מתה לראות את הפנים של הלקוחה כשהיא תראה את זה. היא בסך הכל רצתה כאן כמה פרחים, והיא הולכת לקבל פאנל מאוד מאוד מוצר. אז לפני שאנחנו נעבור לסרטון הזה, אני חייבת לספר משהו. קיבלתי ביום שישי הודעה לוואטסאפ, הודעה מאוד מרגשת מאחת הצופות בערוץ, שהיא כמובן בונה ציפורניים. היא כל כך ריגשה אותי, המילים שלה פשוט חדרו לי פנימה. אני כל כך התרגשתי, אין לי אפילו מילים לבטא את זה. הייתי קצת עסוקה עם הבישולים ועם השבת עמדה להיכנס ולא יכולתי להשיב לה, אבל אני רוצה להשיב לה, ואני רוצה להשיב לכולכם, לכל מי שכותבת לי תודה בהודעות פרטיות מאחורי הקלעים. אני קוראת את כל ההודעות, ואולי המקום בסרטונים זה המקום שאני יכולה להחזיר ולהגיד את התודה שלי, כמה אתן מרגשות אותי, כמה אתן מפרגנות לי, כמה אתן נותנות לי כוח להמשיך ולעשות את מה שאני הכי אוהבת, באמת להשקיע פה בערוץ ולתת לכם המון מהידע שלי, מהסודות שלי, מהטיפים שלי, כי יש לי המון המון מה לשתף אתכם. אז לפני שאנחנו נעבור לצייר על הפאנל של ליאורה, הלקוחה שלי, כמה מילים של תודה עבור כל אחת ואחת מכן שכותבת לי כאן בערוץ. אז הנה, זה הצד של הפאנל, ובעצם זה הצד האחורי, וזה הצד הקדמי. כאן אני רואה את המסך ואת כל ההודעות. עכשיו, בדרך כלל, לפני שאנחנו מתחילים עבודה כזאת, נורא חשוב קומפוזיציה. פשוט לקחת דף, ואני ציירתי בדיוק איך נראה הטלפון, ולראות איך אני רוצה לעשות את זה. אז אני חשבתי לבוא בצורה כזאת, ולעלות פה למעלה. או שאני יכולה להסתפק ולהגיע עד לכאן. כל אחת בעצם מה שהיא רוצה. אז אם אני התחלתי עם הגבעול מכאן, והקומפוזיציה שלי זה בעצם שאני מביאה את זה לכאן, אני ממשיכה את זה לפה. אז אני אסגור את זה. זהו, המשכתי את זה לכאן, ועכשיו אני מתחילה לשחק. נורא חשוב לעבוד קודם כל על קומפוזיציה,
כדי שהציור יהיה יפה ותראו פחות או יותר מה אתן רוצות לעשות. אז אני כרגע רק אזרוק כמה גבעולים, רק כדי לראות איך זה נראה, לפני שאני מתחילה לצייר. עכשיו, אני לא נותנת אחריות על הלקוחה, אם זה מתקלף, אם משהו יורד. אני שמה מגה גטו. מגה גטו. תראו כמה אני מבולבלת. אני שמה מגה גלוס. איפה הוא? מגה גלוס. או כל משהו שהוא עמיד, טופקוט וכולי, הם פשוט התקלפו צ'יק צ'ק, אז ממש ממש לא כדאי. ואני מקווה באמת שזה יחזיק מעמד, אבל מה שחשוב באמת להגיד ללקוחה, שאין על זה אחריות, שלקוחה לא תבוא אחרי לא יודעת מה, שבוע, שבועיים, תראי, פה התקלף, פה האבן נפלה, אין על זה אחריות, זה משהו שכל הזמן נוגעים בידיים, מכניסים לתיק, מכניסים לכיס, אז זה מאוד מאוד חשוב. טוב, אני אתחיל עם ככה ניצנים קטנים. הלקוחה מאוד אוהבת ורוד. טוב, דווקא עכשיו, באמצע הציור, יש קצת בעיות עם המצלמה. אז כמו שאתן רואות, התחלתי ככה לפזר ניצנים. וכמובן שאני חוזרת אליהם, כי מי שלא מבינה בציור, אם את צופה בערוץ ואת חובבת ציפורניים, בציור לא מציירים רטוב על רטוב. עושים שכבה ראשונה, עוברים הלאה, ואז חוזרים לשכבה הראשונה ועוברים עם שכבה נוספת. אז אני מציירת כרגע את השכבה הראשונה. בנות, אני מזכירה לכם מה זה צבעי פוליקולור, שאין, אין, אין על הצבעים האלו בעולם. הסמיכות שלהם, מה שאתן רואות כאן, זה בעצם צבע שאני הוספתי פה מים ודיללתי אותו, מכיוון שהוא מגיע סמיך, וזה כל הכיף שאני יודעת שהצבע הוא אמיתי ולא מדולל, ואני יכולה לעבוד איתו איך שאני רוצה. אז כרגע אני ממשיכה לצייר שושנים וורדים, ואני אמשיך עם מלים. אז אני לא אפסיק לחפור לכם, ואנחנו נשמע קצת מוזיקה, ואני אמשיך לצייר כמעט עד הסוף, ואז אני אחזור אליכם.
שאהבתם ונהניתם מהסרטון, אז אפשר ליצור מה שבא לנו. אני יכולה עוד להמשיך, אבל אני חושבת שזה מספיק, ואני חושבת שהיא תהיה מרוצה מעל ומעבר. אני אמרתי לה עכשיו לבוא לקחת את זה, אז אם נצליח אני אצלם לכם גם את התגובה שלה. בכל מקרה, גם אם אני לא אצליח, תודה שצפיתם, ונתראה כמובן בסרטונים הבאים. ליאורה, ליאורה, את מתה, את מתעלמת. ענת, תעשי זום על הפנים שלה. לא, זה לא תמונה, מאמי, זה וידאו. לא, בסדר. אני מים, עד שמצאתי חניה, עשיתי שני סיבובים. אוקיי, עכשיו ככה, ליאורה, מה ביקש ממני לעשות? פרחים, שושנים, נפוצים. על הזה, עכשיו תעמדי פה, תעמדי פה. לא, אני מה זה מתרגשת, כי אני כבר לא אהב לי. ככה נראה הפלאפון שלך. תעשי עליה זום. ליאורה, תסתכלי. מממיה! תסתכלי. וואו. נכון? מי שראה את זה היום, בנות תראו, מי שראה את זה היום אמר לי וואו, וזה עוד משהו שאנחנו יכולות לעשות ללקוחות, ואני נראית על הפנים, אני יודעת, כי זה סוף יום. מדהים. אז זה הקדימה, שתמיד את מדברת ככה, נכון? לא, אני מדברת, האמת היא שאני מדברת ככה. אז הנה, אז רואים את זה. בסדר, זה לא מפריע. אז רואים את זה. ציפיתי לי. אני גם לא. יופי כזה. אני פשוט התחלתי, אמרתי, שאת אמרת לי, תעשי לי איזה פה משהו קטן, ואם יהיה לך זמן. תקשיבי, אני פתחתי את זה וציירתי, והתיישבתי ואמרתי, אוקיי, מה אני עושה לה? זו לקוחה שלי יותר מ-10 שנים, אני לא אפנק אותה, אני לא אעשה לה משהו מהמם. ואמרתי, אוקיי, עכשיו גם זכרתי שאת עולה יותר ורוד. נכון, נכון. אז אמרתי, אני אשים דקש. מהמם, מהמם, לא יהיה מישהו שלא יגיד שזה מהמם, אין, גם כאלה שלא אוהבים נצצים ולא אוהבים פרחים, אין דבר כזה. איפה הטלפון שלך? וואו. בואי תכניסי את זה, נראה את זה ככה ביחד. אה, רגע. My Galaxy 7H. וואי, לא בא לי לתת לה את זה, אתם מאמינות לי? רגע, רגע, תעשי ככה. גלקסי, רגע, עושים פרסומת, לא? מה, זה פרסומת לגלקסי? אבל איך תכניסי את זה עכשיו? פה, נכון? פה. טוב, זה נראה לי קיק טק. כן, זה צריך להיות ככה וזה קליק. נכון? זהו. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. הגענו שוב לפינה השבועית, סרטון שבועי על שאלות ותשובות. אבל שנייה לפני שאני אכנס אליו, אני חייבת כרגיל להגיד כמה דברים, כמה הודעות לפני.